למענכם, אני חי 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 בזכותכם, אני חי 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 בשבילכם, אני חי למענכם, אני חי רק בזכותכם. בסוף שבוע באופן קבוע חבר'ה נפגשים, בכלל ידוע יש מצב רוח, זה היום של החתנים. שולחן פתחתי וגם התענתי, חיים משוגעים, ארוס סבבה אמא ואבא ביום החתנים. יש מצב רוח ביום של החתנים. יש בדמה חמירת שמה שאני רואה אתכם בנשימה. הנה אני עף יצאים לתומי כל הרחבה בוערת בישראל. איזו מסיבה וכולם אוהבים וכולכם יוצאים, אין אחד שלא רוקד כאן מהתמונה שלה. איזו מסיבה, יאללה דודו ביחד. אנחנו היום במחנה זיקים עושים על האש לחיילים שנלחמו בעזה, ושיהיה להם כל הכבוד ושיקסקו את העזה ויגמרו עליהם. מזל טוב לחתני הבר מצווה, מזל טוב לחתני הבר מצווה עד 120, תעלו בעזרת השם לישראל, תקימו בית יהודי, ברכי תורה ומצוות, והצלחה לכם, הרבה נחת, הצלחה בלימודים, אריכות ימים ושנים טובות, ובני זוג בעזרת השם שתהיה לכם בנות זוג טובות, אמן.